היום הזה חזרנו אליכם, גיל רונן, יושב ראש תנועת המשפחה איתנו. גיל, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. גיל, אנחנו מדברים על כל מיני שינויי חקיקה שנערכים, אפרופו החוק שעוסק בחזקת הגיל הרך והשינויים. לכאורה דברים שאמורים לעניין רק זוגות שנמצאים בהליכי גירושים, אבל אתה אומר לנו, שימו לב, לא רק. אכן, כלפי חוץ, אנשים חושבים שחזקת הגיל הרך, מדברים על הגיל הרך בגירושים, עד איזה גיל הילדים הולכים אוטומטית לאמא, וזה לא אמור לעניין הורים שלא נמצאים בהליך גירושים ואין להם ילדים בגילאים האלה. בפועל, מה שעושים כל הזמן, מנסים להלביש על החוק הזה, על התיקון הזה, שהוא בסך הכל תיקון של 5.5 מילים, מלבישים עליו עוד כמה עמודים של שינויים שהם כבר נוגעים לכל הורה בישראל, בין אם הוא נשוי, בין אם הוא פרוד, בין אם הוא רווק, זה לא משנה בכלל. כלומר, הם נוגעים לצמד המילים אחריות הורית? מה זה אומר? כרגע בחוק הישראלי, סעיפים 14 ו-15 בחוק הקשרות והאפוטרופסות, מגדירים אותך, אותי, כל מי שיש לו ילדים קטינים, כאפוטרופוס החוקי על הילדים של עצמו. וזו הגדרה די קצרה, שיש בה גם אלמנט של סמכות וגם אלמנט של אחריות. אבל היא לא יורדת לרזולוציות מאוד רציניות. בגדול, יש להורי אחריות לחנך את הילד שלו, ובנוסף קיים חוק הנוער שמגדיר מתי המדינה כן יכולה להתערב בין הילד לבין ההורה. אז מה רוצים לשנות? עכשיו, מה שרוצים לעשות עכשיו זה בעצם למחוק את כל סעיף 14 ו-15, במקומם להכניס הגדרה חדשה שהיא מחליפה את האפוטרופסות, קוראים לזה אחריות הורית. בעצם זה הופך אותך עכשיו למין קבלן זכויות של הילד שלך. יש רשימה של זכויות שהיא מעורפלת כזאת, כמו למשל, במימוש האחריות ההורית אתה צריך להביא בחשבון את מכלול הזכויות של הילדים, כולל רצונם, רגשותיהם ודעותיהם. עכשיו, זה נשמע נחמד. אתה יודע, כמו שבזמנו גם חוק כבוד האדם וחירותו, זה נשמע נחמד. בפועל אתה נותן פה עכשיו לכל עובדת סוציאלית את הכוח להיכנס בינך לבין הילדים שלך, אם היא מחליטה שאתה לא קיבלת את רצונם, רגשותיהם ודעותיהם. לא רק זה, זה גם מדבר על זה שאם יש לי ולרעייתי ויכוח ביחס לילדים ולא מיצינו את הטענות בינינו או לא פתרנו את הבעיות בינינו במסגרות כאלה ואחרות של טיפול, אז מה, החוק נכנס כאן בינינו גם אנחנו נשארים נשואים? אשתך ואתה, אתם יכולים לפנות לבית משפט שיתערב. יותר מזה, אבל הילד גם יכול לפנות לבית משפט. עכשיו, ילד לא ילך לבית משפט, אז מישהו ילך במקומו. מן הסתם זאת תהיה עובדת סוציאלית שתגיד שהילד עכשיו תובע את ההורים. ויותר מזה, בישיבה שדנה בחוק הזה בשבוע שעבר, דיברו על הצורך גם לתת לילד פיצוי. זאת אומרת שההורה יפצה את הילד על כל מיני עבירות. עכשיו, צריך לעצור את זה, אתה מבין? זה בעוד, בשבוע הבא כבר יקיימו הצבעה בתוך הוועדה לזכויות הילד, ועדה משותפת של זכויות הילד וועדת החינוך, תחת חבר הכנסת מרגי משס, תקיים הצבעות. עכשיו, חשוב מאוד שחברי כנסת חכמים, ויש חברי כנסת חכמים, כמו חבר כנסת סמוטריץ' וקיש, שכבר התערבו בעבר וצמצמו את הניסיונות האלה שכבר היו בעבר. תגיד, הטקסטים האלה של התערבות המדינה בינינו בתוך המשפחה, זה לא קצת מזכיר לנו את, אפרופו את אותו דיון עם מרב מיכאלי, זה מאוד מזכיר. שהסעיר אותנו מאוד. זה מאוד מזכיר, וזה בדיוק מה שמראה שזה לא רק בדיבורים באלמה, זה בדיוק, זה יישום של, זה יישום של הדברים, כל הזמן בשושו כזה, ואף אחד לא שם לב לזה. גיל רונן, תודה רבה לך. תודה לך. לילה טוב.